בסרטון חדש ובסרטון להיום אנחנו הולכים לשחק במודים פעם שנייה. בפעם הקודמת זה לא עבד לי, זה לא נתן לי לעשות את המשימות, אז פתחתי חשבון חדש ואני אוכל לעשות גם עוד משימות, אז היום אני אוכל לעשות משימות. אז בואו נתחיל עכשיו. בואו נלחץ כאן, נרד למטה. אני לא יודע מגלית, אבל פשוט בואו נחכה. אז בואו פשוט נחכה. כרגע אנחנו נעשות בצורים תקלבים. אנחנו עושים מלא חיות מים וזה הולך ממש כיף, אז כדאי לכם תקבלו סרטון עד סוף. אז כרגע הולך להיות אחד מהסרטונים הטובים, תאמינו לי, זה סרטון הולך להיות טוב מאוד. אז כרגע בואו נעשה משהו קטן. הנה, בואו נביא כאן, בואו נשאל אותם איפה אנחנו, בואו נבדוק איפה אנחנו צריכים. היא אומרת לנו ללכת לשם, אני הבנתי, כי אני חושבת אמורים ללכת לשם. אז כרגע אני מחכה קצת, אני רגע מחכה קצת, אני מדברת מלא, נכון? דברניטיס, תפסיקי כבר לדבר. תני לנו כבר לעשות את המשימות שאנחנו רוצים. אני אומר לכם איזה דגים אנחנו נצטרך לאסוף. זה פרת ים, כוכב ים, בונה, ואחרון חביב. אני יודע, צו. אני לא ממש יודע כרגע מה אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו יכולים עדיין לעבור שם. אני יודע כבר, אני חושב אני לא יודע מה נעשה, אבל בואו ניקח את הציוד, ואני הולך לתוך הים, אני הולך לים עמוק. אנחנו צריכים כדאי לנו להיזהר, אין שום דבר לא תקוף לנו, יש לנו ציוד רק למתחילים, יש ציוד למתקדמים יותר, אבל אנחנו עדיין לא בציוד המתקדמים, אבל זה לא מתקדמים. אנחנו מתחילים שאנחנו נצטרך לעשות, למה זה לא נותן לנו, נכון? נעשה לו כן, סיימנו, תגיד לי בבקשה שסיימנו את השיחה. סוף סוף, תסתכלו מה קורה. בטוח אתה יודע אני לא צריך ללחוץ, לא כלום. זה נוח. עכשיו, אני לא צריכים אפילו. אבל כרגע, בואו נתחיל. עדיין כבר. בואו נתחיל, אז כרגע בואו נמצא כוכב ים. הנה מצאתי כוכב ים. זה מפתיע, על ההתחלה מצאנו כוכב ים. לא קל בדרך כלל. זה יותר קשה אמור להיות בדרך כלל. במציאות זה אמור להיות יותר קשה, נכון? תחשבו, אתם כל הזמן צריכים. בואו נמצא את הבונה. מצאתי בונה. בוא הנה, תן לי לרע, אני צריך לקחת לך את ה-DNA, קטן מה-DNA. אני צריך לקחת DNA. מצאתי, תפסתי. עכשיו בוא נפגוש אחד הבא. אני עבור שאנחנו צריכים מהר, פרת ים זה קצת יותר רחוק, זה הרבה יותר רחוק ברבים. לא, כבר ירדנו לב, זה היה קשה. מה שטוב בזה, אין כאן מפלצות, אין מובים, אתה לא צריך להילחם אף פעם. אז זה ממש
טוב, אם תרצו תנסו את זה, זה מפה ממש מגניבה. יש כאן יצורים שאפילו שאין במיינקראפט רגיל, וזה עם מודים. אני במודים בגלל זה ממש כיף להיות במודים, אז מי שרוצה שיקלח את מיינקראפט, שיקנה את המשחק מיינקראפט, ואז יבדוק כאן ויבדוק איפה המפה ויחפש אותו וימצא אותו ותיכנס. ואם לא נרשמתם תנו לייק עכשיו וסאב, זה ממש חשוב לי. אז כרגע אנחנו ממש קרובים לפרת ים, אני יודע מתי אנחנו קרובים. אני יכול להגיד לכם למה, תסתכלו כאן באזור, תראו את פרת ים, אבל כרגע אני יודע שזה השטח שלה לפי מקום, יש מקום טוב מאוד. רואים? אמרתי לכם, צדקתי, נכון? תרשמו בתגובות טעיתם גדול. אז כרגע אני ממש הולך לתפוס אחד מהדברים הטוב. תסתכלו, פופ, תפסתי. בואו נלך לשמה, תסתכלו, זה המפקדה שלנו, אנחנו נאסוף עכשיו, נחזיר לה, ועכשיו היא תיתן לנו כמה דברים טובים, היא תיתן לנו, אני לא יודע, אבל לדעתי תיתן לנו משהו טוב וקשה יותר. אז כרגע הולך להיות ממש כיף הסרטון הזה. זה לא יהיה מהסרטונים הלא כיפים, זה יהיה מהסרטון הכיף. תנו לייק עכשיו, אם אהבתם את הסרטון הזה, אם אתם אוהבים את הסרטון הזה, ותרשמו בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון של הפרק שלישי של המשחק הזה. כרגע אנחנו ממש צריכים למצוא, בואו נשים כאן, הצלחנו, טוב, לקחנו, עשינו כל, עכשיו היא הולכת להיות לנו בסביבה חדשה. בואו רגע נלך רגע לישון, ובנאמר חשוב כרגע, כי נראה לי שאחרי שאנחנו משנים, היא תביא לנו בסביבה חדשה, אבל כרגע בואו נעשה את זה עכשיו. בוא נלך מהר ונגיע משם מהר. תסתכלו משהו מגניב. כל פעם שאנחנו מביאים חיות, תסתכלו מה קורה כאן. מגניב, נכון? פתאום הם באים לאקווריומים. כאן אני חושב שכאן אמור להיות מדוזה. כאן אמור להיות שאני לא יודע לשמוע. אני לא יודע איך נראה, אבל נגלה את זה בקרוב. וכרגע בואו ניקח את הדברים שאנחנו צריכים. אני חושב שאני כבר... לא, הוא לא יחליף לנו. תחליף לנו פעם הבאה, הציוד שלנו לא כל כך טוב. אפשר לדבר, נכון? בעצם מה אחר מה אנחנו צריכים למצוא? זה כלוויין. מנון, אני יודע כבר מה השבח שלהם. אנצ'ובי וטונה, דג טונה. הבנתם? דג שהוא דג כמו טונה, והוא דג שמכינים ממנו את הטונה. הבנתם? אז כרגע בוא נקווה שהוא יחליף ציוד. החלפת ציוד? הוא החליף לנו ציוד ממש טוב. זה ציוד טוב, תאמינו לי, זה ציוד טוב. זה ממש מתאים למאבקים, זה טוב למאבקים. תסתכלו למה. אתם עוד מעט תראו למה זה טוב. אנחנו זוכרים כבר מה, אני זוכר מה
לעשות, אז כרגע בואו ניקח כאן מהדברים הטובים, וכרגע נלך למקום הזה. אני יודע כמה מקום הזה. נראה לי שם הצוללת היא בשבילנו, ואני אוכל לקנות אחרי עוד מעט להיכנס לצוללת, בוא נקווה. אבל כרגע בואו תעשו לייק. למה לא עשית לייק? תעשו לי לייק. אם לא עשיתם, אתם יודעים, זה לא נעים אם לא תעשו לייק. אני נכנס עליכם מאוד. לפרוט עליכם ליוטיוב. אני מחלק לכם את כל הסרטונים. אתם אוהבים, כדי שלא תוכלו לצפות בהם. אז אם לא עשיתם, זה מה שתקבלו. אז תעשו לי לייק. סתם, אבל בטלפון. תעשו לי, אבל זה בקטע של לייק. תעשו לי לייק. אם לא נכון, אני ממש נכנס אליכם. יביא לכם ואני אבוא ויביא לכם דברים לא נעימים. כאב רציני. אני אגרום לכם באמת כאב. אני יודע להרביץ. בחוזק ואני יותר חזק. זה מאוד עוד. וואו, תסתכלו על הדג הזה. שמן טון. אבל כרגע בואו נעלה. אין לנו חיים. לי אין חיים כרגע. ואני ממש צריך לשרוד כאן. אבל אחד משלוב כי זה שלב קשה ואני לא רוצה להריג כאן. לב שלי. לב. זהו. אני קצת צרוד, אבל זה לא מקשה עליי בכלל. אבל אני חושב שאני יודע מה יש באזור הזה. במיקום הזה בערך נראה לי שיש ספינה. נראה לי. אני לא בטוח, אבל נראה לי. שיש באזור הזה אמור להיות בדרך נראה לי ספינה. אז כרגע בואו נבדוק עכשיו איפה, אם יש כאן ספינה. לא רואה, אולי אחר כך יהיה. רגע, מה זה קרה שם? וואו, תסתכלו על זה, זה מערכות הרכבות. תתאמת. זה מגניב. נראה לי שדרך המקום הזה נוכל למצוא את הדברים שאנחנו צריכים. בקלות דרך המקום הזה. זה נראה לי כמו אחלה של מקום. זה נראה לי כמו אחלה של מקום לבדוק בו משהו. עם הדברים הטובים, זה נראה כמו אחלה מקום לבדוק בו מה יש. בואו מהר נבדוק, ווואו, חשוב כאן, באמת חשוב. וואו, תסתכלו על המקום הזה. וואו, יש להם את זה, ובלון, זה לחמצן. ככה נוכל לנשום מתי שאנחנו בים ונבדוק. נראה לי שזה לחמצן. ונבדוק את זה בעצמנו ואז זה תמיד משדשים דוחות. בוא נראה את האיש הזה. בוא נבדוק אם בוא נבדוק. היום זה יום ממש טוב היום. כי היום אני בכלל לא את הסרטון הזה. היום. עכשיו, אחרי שאני אסיים אני הולך לראות את הסרטון הזה. אז תענו שיענו לי מי שצפה. שתענו שיצפה. מי שצפה או מי ש... מצאתי משהו, ואני רואה כאן משהו גם. לא מצאתי, דג, אחד מהדגים שאני רוצה. וואו, זה רחוק, היה להם דוקחים אוהבים אדמה. מעניין לי זה עוד דקים, בואו נלך כאן לסיור קטן. נעשה גם סיור, נעשה סיור, באמת נעשה סיור.
כי אני ממש רוצה לעשות לך סיור קטן באזור המקום הזה. אנחנו במקומות עמוקים ביותר, זה באמת מקום ממש טוב למצוא בדבר. אבל גם יכול להיות מאוד מסוכן, אז תיזהרו, זה יעזור מאוד מסוכן. אני לא הייתי מבוצע ככה להתקלל עליהם. יש הרבה אזורים כאן שהם מאוד מאוד מסוכנים, כי הרבה פעמים אתה יכול לטבוע כאן בהם ולהרג במשחק. אתם יודעים כבר למה. נגמר הרבה פעמים מפליצן וזה מאוד לא טוב וגם היה לך מפליצן בו. אני חושב שהם מצאתי משהו טוב. לא בוא. וכוחת. זה עזר לי מאוד. זה ייתן לי אישו של דקות. זה ייתן לי, בוא לא נבזבז שנייה ולחקור את הים. זה מאוד עוזר לי. זה כי אז יש לי לפחות 3 דקות. יש מספיק זמן מתחת למים. בלי להרג. תסתכלו. אני אפילו לא צריך ללכת. זה כמה דברים קלים כאן. זה כמה שלבים קלים. קל לגמרי. אני לא בטוח אם אני אמשיך לעשות את הסרטון הזה היום. אני עוד מעט הסרטון הזה כבר מהר, אז אם למשל אתם זה יעזור לי, אנחנו נעשה כמה זה יעזור לי אם תרשמו, תעשו לייק, הרבה, כן, זה יהיה ממש טוב מתאכם אחרי, ותעשו לייק, זה יהיה ממש נעים. טוב מצידכם, זה יהיה בבחינתם ממש נעים. רגע, בוא נמצא פנים. מצאתי. יש, זה עוזר מאוד. תסתכלו למה זהו, זה מקום שלי ממש טוב. נבדוק מה יש כאן באמת מתחת עוד. ונבדוק מה יש עוד מתחת למקום הזה. אחרי שאני יודע כבר מה יש כאן, וזהו, אבל ממש זה ממש בטוח עוד אבל נראה שאמור להיות כאן אזור ספינת תבואה. זה מאוד מאוד טבעי, אבל בטח תראים אותה. אז זה סוף, זה הולך להיות עוד מעט הסוף של הסרטון. זה הולך להיות סוף הבסיס, וזה יהיה סוף הסרטון. אז כרגע זה הולך, תנו לייק. בבקשה תנו לייק, זה ממש סדר. רגע, ממש אשמח אם תעשו לייק. זה נורא חשוב לי זה. אתה בדקת איך עושים? מה? מתאר זה אבא שלי. פשוט. הוא רק דיבר, פשוט דיבר. אז אפשר לי משהו. אז כרגע זה סרטון היום. יאללה ביי.